היי כולם, מבצע הקש בדלת של האגודה למלחמה בסרטן מתקיים גם השנה, וזה הזמן של כולנו לפתוח את הלב ואת הכיס ולעזור לאגודה למלחמה בסרטן במבצע החשוב והמרגש כל כך. השנה הוא מתקיים קצת אחרת בגלל מגפת הקורונה. אתם תקבלו לינק לטלפון ואתם תפיצו את הלינק בכמה שיותר מקומות לכמה שיותר אנשים, כדי שכולנו נוכל להירתם ולעזור למבצע הקש בדלת אונליין. שנדע כולנו ימים יפים יותר, בריאים יותר, ותודה שאתם פותחים את הלב ואת הכיס.